אתכם בכלים בהם תוכלו להשתמש בהמשך דרככם. אך אין אנו מרביתי תורה בלבד, אין אנו מסתפקים בהקניית ידיעות אלה, אלא גם בפיתוח דרכי החשיבה, עידוד המקוריות, הקניית מיומנויות, העשרת הרגשות. אבל עיקר תחומנו הוא בשטח החינוך. השתדלנו לחנך אתכם להיות בני אדם, ישרים, רודפי צדק, מתחשבים בזולת. ניסינו להעמיק את אהבת הארץ, עמלנו קשה, ואנחנו מקווים שתהיו נאמנים לה. אני מבקש להדגיש את חלקם של אלו שקדמו לנו, בכלל בארץ, בכיבוש השממה, ביישוב הארץ, וגם בעשייה החינוכית. הנושא שלנו היום, פנים רבות לאהבה, שמתאר קטעים מהרגעים היפים, אולי קצת עצובים, שחלפו ועברו עליכם. כמנהגנו, גם השנה שותפו כל תלמידי כיתות ח'. מעל במה זו אני רוצה בשם שתי המחנכות להודות. למנהלת בית הספר, לוועד ההורים, לצוות המורים כולו, לשרה חביב, לאלכסנדרה, דובה איריס, לאברהם שטרח ועבד, למזכירות שבלבלנו להם את המוח, לכוכבה ופנינה, ובעיקר להורים. אילולא אתם לא היינו במעמד זה. הורים יקרים, כפי שאני נרגשת, גם אתם כנראה נרגשים ממעמד זה, בראותכם את ילדיכם מציינים אחרי ההשקעה שהשקעתם בהם. אני רוצה לאחל שתזכו לראות אותם מאושרים ושלמים. הכנתי שיר, כולם יכינו שירים, אני מקווה שיהיה לכם סבלנות לשמוע. שבחי היום של לאה גולדברג. חכם כאב, אינו תמיד פתוחה, ושכר עמל ומעל לא ילין. צלול כחוק עומד על מפתנך, למד אותך את דעת החולין. למד אותך חוכמת מספר ואות, בינת מידה וערך המשקל, לשקול הצחוק, למנות את הדמעות, גם להבדיל בין הכבד לקל. אף להטות שפוי הוא ולבן, בכל שעה שבו מצוות עשה. מנבטו לבך לא תכסה, ולא נסלח לך אשר יובן. עלו והצליחו, ולהתראות. ועתה ברכת הצעירים שבחבורה, נציגי כיתות א'. מכיתה א' ראשונה מורן ברוך, מכיתה א' שנייה אבי ששון, מכיתה א' שלישית מורן אהרוני. בבתי הספר החדשים אשר שם תהיו אתם הצעירים ותבינו אותנו ולעתידים שמכל חדש כל אחד עלו והצלחו מהלכים הבוגרים להעדיף וצעירים. בשם המחזור הנכנס תברך דורית אבנט. מברכת את בוגרי בית ספרנו בהמשך דרך צלחה בלימודים ובכלל.
ביצעתם את תפקידיכם כבוגרי בית הספר בצורה יפה ומכובדת, ואנו, אשר בשנה הבאה נצטרך למלא את תפקידכם, מקווים שנעשה את העבודה כמוכם בדרך הטובה ביותר. עלו והצליחו. בשם המחזור היוצא תברך מירה דואני. תלמידים יקרים, בשם בוגרי בית הספר יוצאי מחזור קפה, גאה אני לברך ולהודות לבית ספרנו על החינוך שהעניק לנו במשך 8 שנים. בתחילה, כשהגענו לבית הספר, היינו קטנים, חוששים, ואפשר לומר אף מעט מפוחדים. אך הנה עכשיו, כעבור 8 שנים של חינוך נאות, נפרדים אנו מבית הספר ופונים לעבר העתיד, לעבר התיכון. עכשיו אמנם אנחנו לא כל כך חוששים ומפוחדים כמו שבאנו, אך הפעם במקום מפוחדים קצת עצובים, כי להיפרד מבית ספר כזה זה קצת כואב. זה כמו להיפרד מבית שבו גדלנו, בית אוהב. כאן בבית ספר יד מרדכי הבנו שלבית ספר לא באים רק בכדי ללמוד וללמוד, אלא תוך כדי לימודים אפשר גם ליהנות. וכך הם בעצם לימודינו בבית הספר. הם לימודים אשר משולבים עם פעילויות תרבותיות וחברתיות אשר מענגות את משך הלימודים. אבל כמו לכל דבר טוב, גם לתקופה זו בחיינו יהיה סוף. אולם עלינו לזכור תמיד כי אחרי הסוף באה התחלה חדשה. כעת אנו סוגרים תקופה ארוכה ויפה ומתחילים בפרק חדש בחיינו. וזה המקום להודות בשם הבוגרים. המון תודה למורים ולהורים אשר נטלו חלק בהקמת הערב הזה. אנו מקווים שלמרות כל הצרות והבעיות שגרמנו, יזכרו אותנו כמחזור קפה, מחזור למופת. באהבה, בוגרי בית הספר, מחזור קפה, תש"ן. חברת הילדים בבית ספרנו פעילה ותוססת כל השנה. במעמד זה ברצוננו לציין את שמות התלמידים שפעלו במסירות לאורך כל השנה בוועדות השונות ויקבלו הערב יחד עם התעודה, תעודות הערכה. מועצת תלמידים, מירה דואני, אמיר ארגמן, למות, טל אדלר וקטיה מורר. ועדת סדרנים, ארגמן אמיר, חן הלר, בהרי נחום, מילנבך יאיר, סליקל יצחק, רביזדה יניב, בן ארוש רויטל ולוי לימור. ועדת אימוץ, בן חיים מאיה, ברוש כנרת, גבריאלי פרידית, פרש לירז ורחמני בת חן. ועדת טבע, טל אורן. ועדת קישוט, אהרוני אשר, דואני מירה, אדלר טל, בן סעיד טובי, קליימן גיא ושטרום גיא. ועדת ספרנים, מגליד רפי וטל אורן. ועדת ספורט, איתן ליאת, ארגמן אמיר, אלפית נתי, משה פרץ וטל אדלר. וועדת עיתון, קטיה מורר. בשם חברת כל תלמידי בית ספר יד מרדכי, תודה רבה לכם ומגיע להם מחיאות כפיים. נעבור עתה לחלוקת תעודות הגמר לבוגרים בספרי תנ"ך מתנת העירייה. לחלוקת השי שוועד ההורים יעניק לבוגרים מזמין את נציג הורי כיתה ח' ראשונה, מר צבי ארגמן, נציגת הורי כיתה ח' שנייה, הגברת ויקי בן חיים.